אחים ואחיות יקרים, שמחו נא בשמחת התורה. אנחנו נכנסים לחג שמיני עצרת, חג שהוא היום השמיני של סוכות, נקרא בשמחת תורה על שם השמחה הגדולה שאנחנו רוקדים ושמחים מהתורה על גומרה של תורה. זאת אומרת, כל עם ישראל מסיימים את כל התורה כולה מראשית ועד לעיני כל ישראל. זה אי אפשר לתאר. אדם עושה סיום מסכת איזה שמחה, כל התורה כולה. כל התורה כולה. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו ובגללנו נתון. איזה עם אנחנו. איפה הקדוש ברוך הוא יכול למצוא עם כזה? אין כזה, לא יכול למצוא, אין. אין, מי געמך כישראל לגוי אחד בארץ? ודאי, אין כאלוהינו, קודם כל. אבל גם הוא אומר, מי געמך כישראל. כל אחד צריך לדעת, להיות שמח ולרקוד. לא להתבייש. אסור להתבייש. צריך לרקוד. כמו דוד המלך, ודוד מפזז ומחרקה בכל עוז לפני השם. דוד לא עושה חשבון לאף אחד, הוא מלך. הוא לא עושה חשבון לאף אחד. עושה כל מיני תנועות, כל מיני דברים. אדרבה, זה הכבוד וזה הגדולה של האדם, שהוא שמח בשמחתה של תורה. אבל מי שהולך בצד אומר הרמב״ם, והוא מתבייש לרקוד, והרמב״ם זה מבזה את התורה. כל אחד צריך לדעת שצריך להבהיר בתוך הבית הכנסת לכולם את הלוויור. כולם יהיו שמחים, כולם ירקדו, כולם יכבדו את התורה. כולם יהיו שמחים, וכולם להחדיר להם את המעלה של התורה, מי שיודע לדבר, להחדיר להם את מעלת התורה, את מעלת לומדי התורה. אני אסיים בסיפור שפעם היה, כדומה לזה רבי ישראל מסלנדו, שזה החפץ חיים, אני לא זוכר, אחד משני הצדיקים הגאונים הללו, אותם יגן על כל ישראל, שראה איזה יהודי אחד שקנה בשמחת תורה, הוא קנה חתן תורה. והיה רוקד עם התורה. בא אליו הרב, וראה שזה יהודי שלא בא אף פעם ללמוד תורה בבית הכנסת, לא בא לשיעורים. אז אמר לו הרב, תגיד לי, אתה קנית חתן תורה? אומר לו, כן. אמר לו הרב, זה פעם ראשונה שאני רואה חתן שלא מכיר את הכלה בכלל. אתה בכלל לא מכיר את הכלה, אתה אף פעם לא בא ללמוד תורה. קנית חתן, תהיה חתן ראוי, תבוא לשיעורים. אז הנה, ככה צריך לעשות, לחזק כל יהודי שיבוא ללמוד, ונשמח עם התורה, והתורה תשמח בנו. תורה תעמוד בתפילה עלינו ועל כל כלל ישראל. חיים טובים ושלום, שתהיה לנו בעזרת השם יתברך שנה נפלאה, בעזרת השם יתברך שכל העקורים מבתיהם יחזרו לביתם, חיים טובים ושלום. כל לבנו ושנאו לנו יפלו תחת רגלינו. יעולה שלמה ברחמים, אמן כן יהי רצון, חג שמח לכולם.